ברצינות? זהו? את בטוחה? כמה יש לך? לי יש 8. לי יש 7. אני פיטלתי. לי? אין בכלל. אז כמה נציגות יש לנו בכנסת? 35. באמת? כן. רק 35 מתוך 120. הגיע הזמן לשינוי. לדאוג לשכר שווה לנשים וגברים. לזמן לתוואזון בין הבית ושורון. להבטיח את ביטחוננו האישי. אז החלטנו להגיד די. הגיע הזמן לשוויון. בבחירות הקרובות לכנסת? 50% נשים בכל רשימה. כי זה שווה לכולנו.